נגיד שלום לאורנה רסקין, נכון? שלום לך גבירתי, מסעדת קיטון. שלום, בוקר טוב. מה שלומך? נכון, בוקר אור, נפלא. אז קודם כל ספרי לנו... נפלא, למרות שאני בשבעה, אבל נפלא. אוי. ספרי לנו איזה אוכל את מגישה. לא, שבעה בעקבות המיצג. כן, כן, לא, אבל השימוש במילה הוא קשה. ספרי לנו איזה אוכל את מכינה. כן. את מגישה ומכינה וכדומה. אני מגישה אוכל מזרח אירופאי. כן. אוכל של כבר 73 שנה שהמסעדה עובדת. אני דור שלישי שלה, זה מדובר על חמין, קישקה, כבד קצוץ. אוקיי, כל הדברים שהאשכנזים אוהבים, סבבה. מה לא בסדר? מה לא הולך לכם? על מה את מלינה? תקשיב, אני עזוב את העסק שלי כרגע. אני לא רוצה לדבר על העסק שלי. מה שחשוב לי זה שיבינו שהזעקה של המסעדנים שאיחדנו אותנו, ואנחנו כבר חצי שנה בשטח, עושים פעולות, פשוט כדי לצבור כוח, ושפעם אחת יקשיבו לנו, פעם אחת יבינו שאנחנו עוצמה. אנחנו המון המון שנים היינו במצב של, אתה יודע, מין משהו שהוא כזה מנועל, מובל, ואף פעם לא הובנו, ואף פעם לא ראו אותנו. הגיע הזמן לשנות את השיח. ואת השיח הזה, אנחנו כבר חצי שנה התאגדנו, מסעדנים חזקים ביחד, מכל המסעדות בארץ, מצפון עד דרום, 3,300 כן. מסעדות אנחנו כבר. אורנה. והמטרה שלנו, שיראו אותנו. את אומרת שהמטרה שיראו אתכם, כן. אבל נראה שהמחאה הזאת, הציבור לא מתחבר אליה, כי הוא הולך למסעדות ורואה את המחירים, לפעמים די מופקעים אפילו ביחס לעולם. איך את מסבירה את זה? תראי, דבר ראשון, השיח הציבורי מתחיל לאט לזוז, ייקח זמן. דעת קהל זה משהו שצריך לעבוד עליו הרבה זמן, זה מעולם לא נעשה, אבל השיח הציבורי, על סמך אתמול אני רק יכולה להגיד לכם, שבמיצג בית הקברות עצרו כל כך הרבה אנשים בכיכר הבימה, ובאו ותמכו. באו ואמרו, אתם צודקים, ואנחנו שומעים את זה יותר ויותר. תמיד הייתה שנאה אלינו, לא יכולה לקרוא לזה שנאה, אבל תמיד היה מין, ראו בנו תמיד נהנתנים, עשירים, שעושים הרבה כסף. זה לא השיח היום. היום עוברים אנשים, עוצרים ואומרים, אתם צודקים, אנחנו איתכם במאבק. אבל שנייה רגע, מנת... לאנשים יהיה איפה לאכול. בסדר? גם אם המסעדה היוקרתית הזאת תיסגר, או המזללה תיסגר, כל מיני שפים מפורסמים, בסדר, אוקיי, יכול להיות שאין מקום לכל המסעדות האלה. יש מה שנקרא ברירה טבעית. טוב, בוא נעשה איזשהו סדר בעניין. אתה יודע, כל פעם נוח לאנשים לתקוף אותנו מאיזושהי צורה אחרת. לא תוקפים, לא תוקפים. מתגעים בנו בקולינריות. לא, אני לא מדברת עליך ספציפית, אני מדברת על דת קהל. אני אומרת, תראה, רואים בנו תיירות, משוויצים בתל אביב כמקור הקולינריה אחד הגדולים בעולם, ויחד עם זה אין לנו שר תיירות שלוקח חסות עלינו. יחד עם זה משוויצים בנו, אני רוצה לראות, אני שומעת יותר ויותר ויותר קולות של מסעדנים שאומרים, אוקיי, אם אנחנו כזאת מעצמה, בוא נסגור את העסקים לקראת האירוויזיון, שיהיה כאן תיירות צי, ואנשים לא יהיה כאן לאן להיכנס. אורנה, את יודעת מה, את רצית לדבר באופן כללי דובר, אבל אני רוצה כן לדבר עלייך קצת אישית, את גם דור שלישי במסעדה הזאת, כמו שאמרת. את מרגישה שאם המצב הזה ימשיך כמו שהוא, בלי שינויים, את תאלצי בסוף לסגור את המסעדה? תראי, מה שאני רוצה להעביר את המסר, המסר שאני באמת רוצה להעביר זה שסבא שלי שהקים את המסעדה בשנת 1945, הוא קנה המון דירות מהעסק הזה, עסק קטן שקנה בו דירות. היום, במצב שהמדינה מתייחסת אלינו, עזבי לקנות דירה מעסק שכזה. אתה צריך להילחם על דברים הרבה יותר יומיים. אני לא אומרת שאני סוגרת, אבל אני לא דוגמה, אני פשוט רוצה לייצג ענף שלם. טוב, אבל את יודעת מה, אם את כבר רוצה את הדוגמאות פשוט... של הדירות, את יודעת, ברוב העסקים פעם אנשים היה להם יותר קל לקנות דירות, ועכשיו, מה לעשות, בכל המקצועות יותר קשה. במסעדנות זה הרבה הרבה יותר קשה. קחי את נושא הפיקדון וקחי את נושא ההיטל של המבקשי מקלט. נושא שאין באף ענף, אין לכם זה בשום מקום. לא יכול להיות שישיתו על המסעדנים היטל רטרואקטיבי 6 שנים. כן. על העסקת עובדים זרים ופיקדון של כל חודש, שאנחנו צריכים לשלם 16% נוספים ולוקחים מהעובד הזר 20%. זה אין בזה היגיון, זה חוק שנועד בזמנו ב-2003 להכניס הורדה שלא יהיה מצב של האבטלה.
כן? אבל מה לדעתך יקרה לענף? בואי נשים את זה ככה על השולחן. תסתכלי שנתיים קדימה. אין לנו עובדים. אין לנו עובדים. אין לנו עובדים. בכל תחום, גם תיקח את נושא פסיקת הטיפים. הולכים לפגוע במלצרים. זה גם יפגע בכוח אדם. אין לנו עובדים. לא מאפשרים לנו יבוא שעובדים. העובדים שנמצאים כיום, עובד מבקש מקלט, מרוויח היום משכורות מטורפות שאין אותם במשק. באמת מרוויחים המון, ולא בכיס שלהם, זה הולך בסוף למדינה. אני לא מאמינה שמתוך ה-20% של הפיקדון שהם אמורים לקבל אותו, שהם עוזבים את הארץ, יש שם מרכיב פנסיה, אני לא מאמינה שהם יגיעו לגין פנסיה פה. לאן ילך הכסף? אוקיי. כאילו, למה להפיל את זה עלינו? תודה רבה לך, גברתי. הגברת רסקין, אנחנו כמובן מאחלים לך ולמסעדה שלך הרבה שנים של הצלחה וכל טוב, ותמשיכו לעשות אוכל טעים, תודה רבה, ונקווה שזה יסתדר. תודה רבה. תודה רבה.